שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום רביעי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום, עד השעה 7. בהמשך יתארחו כאן דינה דיין ועורך הדין מיכאל בכל העניינים החשובים של סדר היום, אבל אנחנו פותחים עם העניין הבא. הילדים הלכו הבוקר לבתי הספר והגנים מחופשים, אבל השרים אישרו אמש בישיבת הממשלה עוצר לילי בחג הפורים. לא יהיו מסיבות בחג הזה. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ויטל. אז תן לנו את הפרטים בעניין העוצר הלילי הזה. מה מחכה לנו החל ממחר? כן, עוצר לילי לשלושה לילות, כל יום משמונה וחצי עד חמש בבוקר למחרת. הגבלות תנועה, איסור על התארחות בבתים של משפחות אחרות, איסור של יציאה מעבר לאלף מטר, איסור של מעבר בין ערים, וניסיון לצמצם ככל שניתן את האירועים ההמוניים של פורים. כן, כשבינתיים מקדם ההדבקה עולה ל-0.9 ויש עלייה בתחלואה עם הפתיחה של המשק, ואולי חשש כן. גדול מהתפרצות מחודשת. יש חשש גדול מהתפרצות מחודשת או הצעה מחודשת של ההתפרצות שבעצם עוד לא פסקה. כשהתחלנו לצאת מהסגר, וכמו שציינת, כבר כמה ימים, עלייה מתונה מדהיגה בהיקף התפרצות המגפה. נקווה שזה לא ימשיך, אבל החשש במשרד הבריאות שזה עלול להמשיך עם היציאה המתמשכת מהסגר והשלבים הנוספים אחרי פורים. כן, ובינתיים האזרחים ממשיכים להתחסן, כמעט 4.5 מיליון מחוסנים. כן, ויותר משלושה מיליון מחוסנים כבר במנה השנייה. היקף גדול מאוד, אדיר, אבל מאמץ נוסף של קופות החולים ומשרד הבריאות להביא את כל, בכל אופן, מאות אלפי הישראלים שלא מחוסנים, חלקם גם מעל גילאי 50 ו-60, מאמץ גדול מאוד להביא אותם, במקביל למאמץ הסברתי, ואתמול נשלל לצמיתות רישיונו לעיסוק ברפואה של רופא שמבחינת משרד הבריאות הוא קבע בוועדה שפעלה וחקרה אותו שהוא מכחיש קורונה ופוגע קשה במידע של הציבור וממש פוגע בבריאות הציבור, וזה עוד מאמץ יוצא דופן של משרד הבריאות בעניין ההסברתי של החיסונים והקורונה. כן, חשוב מאוד. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. הבוקר ניסיון פיגוע ליד יצהר בשומרון, מחבל שלף סכין וניסה לדקור את אחד המתיישבים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים. כן, שוב זה קורה הבוקר הזה, סמוך ליצהר, צומת יצהר הגדול, ככה מכונה המקום הזה. כאשר פלסטיני תושב חווארה מתנפל על תושב היישוב יצהר, נאבק איתו במשך כמה וכמה דקות. הצעיר היהודי לא מצליח לתקשר עם כוחות הביטחון, הוא פשוט מציל את עצמו, וכאשר הפלסטיני הזה מבין שהוא לא יצליח לפגוע בו, או אז הוא מגיח לכיוון עמדה שהייתה שם נטושה, ומתחיל בנסיגה ממילות לעבר הכפר חווארה. אז מתחילות לזרום למקום כל מיני יחידות וגם כוחות ביטחון נוספים, גם אזרחים נוספים שעוברים במקום הזה. ברוך השם האירוע הזה מסתיים בשלום, אבל בהחלט דבר שהיה צריך להדליק ומדליק הערב הזה כמה וכמה נורות, גם בקרב אוגדת השומרון, אוגדת יהודה ושומרון, גם בקרב החטיבה. כיצד זה במשך דקות ארוכות נאבק יהודי מול מחבל ערבי ואיש לא מגיע ואיש לא מגונן עליו? זה לא קורה בשעת לילה מאוחרת שכמעט ולא עוברים שם אנשים, גם אז כוחות הצבא היו צריכים להיות במקום הזה. הדברים הללו בהחלט נבדקים גם בדקות הזה הללו על ידי מפקד חטיבת שומרון. כן, קובי, תודה רבה על העדכון הזה, תודה. עכשיו לעניינים הפוליטיים, 27 ימים לבחירות, הקרובות הפוליטיים נמשכים. היום היה תורם של סער ובנט ולפיד להתקוטט ביניהם. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, מה היום בעניינים האלה של הבחירות? אז הפעם אנחנו רואים את השלישייה, סער, בנט ולפיד, כפי שאת אומרת ליטל. הפעם היה תורם להתקוטט, כאשר בנט היה הראשון, שלמעשה אמר, אני לא יושב תחת ממשלה, כאשר יאיר לפיד הוא העומד בראשה,
לאחר מכן גם סטאר כמובן הצטרף לאמירה הזאת. לא ראינו את לפיד יוצא מגדרו, רק הוא חיזק ואמר כמובן שאם אתם מצביעים להם, אתם בעצם מכשירים עוד ממשלה של נתניהו. אבל אנחנו, אם טיפה נרד לעומקם של הדברים, מעבר לאמירות הארכאיות של אותם פוליטיקאים, אנחנו יכולים להבין שבסופו של דבר, לפיד מעדיף את סער ובנט לא חלשים מאוד. הוא לא רוצה שהם יגיעו לאזור ה-7-8 מנדטים, כי אז לפחות בכל מה שקשור לבנט, התרחיש הוא יותר סביר, כן. הוא הולך עם נתניהו. טוב לו לשמר אותם על מספר דו-ספרתי של מנדטים, ולאחר מכן בשמחה, אולי הוא ייתן לבנט להיות ראשון במשך שנה ברוטציה, ואז לאחר מכן הוא יהיה ראש הממשלה שנתיים. תרחיש כזה הוא באמת ינסה גם לפתות את סער, וגם כמובן את בנט ביחד עם מפלגות השמאל, כן. להקים שלטון מחדש. כשגם צריך להגיד, נתניהו אומר הבוקר בסיעת הליכוד, אמנם הם אומרים שהם לא ישענו על, או ישבו תחת יאיר לפיד, אבל עם מי הם ישבו אם לא תחת יאיר לפיד? כן, ולמעשה הוא מדבר על מפלגות השמאל, שגם מרץ וגם העבודה. חשוב לציין שוודאי שר כבר אמר את זה באופן מפורש, אבל גם בנט הוא למעשה מסרב להגיד, אני לא יושב באותה ממשלה עם מרץ ועם מפלגת העבודה, וכאשר אתה לא שולל את האפשרות, זה בפוליטית אומר, אני כן בעד אותה אפשרות, והאם בסופו של יום אנחנו נראה 124 לשלישי, את השלישייה הזאת מתמודדים ביחד במסע ומתן הקואליציוני, האם הם יאחדו כוחות ויעבו איזשהו בלוק חוסם להקמת ממשלה נוספת של נתניהו, התרחיש הזה הוא יותר סביר מאשר שבנט ירוץ לזרועותיו של נתניהו. הלל, תודה רבה לך, תודה. שופטי בית המשפט העליון דנו הבוקר בפסילתה של אבתיסאם מראענה ממפלגת העבודה, לאחר שוועדת הבחירות פסלה את מועמדותה בשבוע שעבר. במוקד הפסילה, מראענה שמשובצת במקום השביעי ברשימה, עמדו פוסטים שכתבה בעבר בפייסבוק. מוטי קסטל, כתבנו המשפטי, ערב טוב. במרכז הדיון, האם מראענה התנצלה על הדברים שכתבה, האם היא מביעה עליהם חרטה? נכון ליטל, הבוקר התקיים דיון בבית המשפט העליון בבקשת הפסילה של מפלגת עוצמה יהודית והציונות הדתית כנגד אבתיסאם מראענה, מועמדת מספר 7 ברשימת העבודה, לאחר שכזכור ועדת הבחירות פסלה אותה בשבוע שעבר ברוב של 16 מול 15 מתנגדים. בדיון עצמו הבוקר אמר עורך הדין בן גביר כי אם היה מדובר במיכאל בן ארי או בברוך מרזל, הדיון לא היה להם כל סיכוי. הטענה שלהם היום התמקדה באמת בסעיף הפסילה של שלילת מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הם הביאו מספר דוגמאות מקוממות בהם כזכור אותו ציוץ בוי בז על הצפירה. כן. אבל ההתמקדות שלהם בבוקר הייתה בריאיון שניקה למגזין אם המושבות בשנת 2008, בו היא אמרה כי בתחזית אפוקליפטית שלי הייתי משמידה את זיכרון יעקב. כן. תדגיש, היא אמרה לכתב, לא להרוג אבל שיחזרו לארצות הברית או לפולניה. בדברים האלו, בהמשך היא גם אמרה שהישראלים, היהודים הם עם שתלטן ורכושני, ועל הדברים האלה אומר עורך הדין בן גביר, מדובר בשלילת זהותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. השופטת חיות שאלה אותה, כן. האם היא מתנצלת על הדברים? בהתחלה עורך הדין שלה אמר בשמה, ואז היא קמה ואמרה, הייתי צעירה בשנת 2008, לא מנוסה, אני נשואה ליהודי, ואני חוזרת בי מהדברים. כן, אז השופטים באמת צריכים למסור את תשובתם עד יום ראשון, אפשר להניח מה תהיה התשובה. נכון ליטל, אם היה מדובר כאמור בבן ארי או במרזל, ייתכן שהייתי חושב מה תהיה התשובה, אבל היות ובסוף הדיון אמרה השופטת חיות, כי אצל ברוך מרזל ניתנה לו הזדמנות ושמענו התנצלות פה, כך אמרה, וגם יש לנו את חוות דעת שהעניק אביחי מנדלבליט, לפיו אין כאן מסה קריטית של פסילה, העליון צפוי להפוך את ההחלטה ולהכשיר את מראענה. מוטי, תודה רבה. תודה ליטל. סימנים נוספים להתאוששות הכלכלה ממשבר הקורונה מגיעים דווקא משוק המשכנתאות, זאת לאחר שבנק ישראל הקשיח את התנאים לדחיית המשכנתה עקב משבר הקורונה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים? כן, ליטל, ערב טוב. בחודש מרץ שנה שעברה עם פרוץ המשבר הכלכלי של הקורונה, בנק ישראל אפשר למשקי הבית לדחות את תשלומי המשכנתה.
בחודשים מאי ואפריל ומאי דחיית המשכנתאות הגיעה לרמה של 25%, כלומר רבע מלוקחי המשכנתאות דחו את התשלומים שלהם. נכון להיום, חודש ינואר 2021, רק 8% מכלל לוקחי המשכנתאות עם משכנתאות דחויות, כל השאר חזרו לשלם רגיל. בנק ישראל היום מאפשר לדחות רק בתנאים מאוד מיוחדים, כאשר יש באמת מצוקה משמעותית של הלווים. צריך להגיד שלפני הקורונה היינו בבין 3-4% לוקחי משכנתאות שדחו את התשלומים, נמצאים היום ב8%, יש עוד לאן לרדת. בהחלט, בהחלט פרמטר כלכלי שמראה חזרה לשגרה. צריך גם להגיד שבחודש דצמבר היינו עם שיא של לקיחת משכנתאות, למעלה מ8 מיליארד שקלים. גם ינואר, שהוא חודש יותר מתון מדצמבר, למעלה מ6 מיליארד שקלים שנלקחו משכנתאות. ביחד עם אלו שחזרו לשלם, בסך הכל בהחלט סימנים של חזרה לשגרה, חזרה... ארז צדוק, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה היו כאן דינה דיין ועורך הדין מיכאל דבורין. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. מהדורה מוקדמת חזרנו, ושני הפרשנים שמצטרפים אליי לתוכנית היום הם דינה דיין ממפלגת העבודה ועורך הדין מיכאל דבורין, היועץ המשפטי של הליכוד. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה נשמע? מה שלומכם? בסדר גמור. מה, יש לכם כבר איזה תחפושת מוכנה למחר? אנחנו משתדלים לא לעשות מסיבות, לא? נחלק משלוחי מנות. כן. נקרא מגילה ונרגיע את הסיטואציה. כן, יש אף אדום תמיד בכוננות, אני שולף אותו, שם. ואני מחופה. יש מצנפת של מכשפה. כן, יפה, חשוב, וצריך לחגוג כמה שאפשר, מה שנקרא בדלת אמותינו, אבל בואו נתחיל עם העניין הבא. אז יום אחרי שהילדים חזרו למסגרות, הבת שלי נאלצה להיכנס לבידוד בגלל ילדה מאומתת בגן. כל ילדי הגן נכנסו לבידוד, וזה קורה שנייה לפני פורים, לפני התחפושות, לפני המסיבות, החגיגות, כולם עכשיו בבידוד. אני קצת מצירה על זה שאולי לא חשבו לחזור בהדרגה, בקפסולות, באיזשהו אופן שלוקח בחשבון את הסיכונים, את העובדה שלא כולם התחסנו עדיין. כן, אז מצד אחד היו סגירות חוזרות ונשנות של המסגרות לגיל הרך, וההורים שככה התעצבנו למה לא מחזירים את הילדים לגנים, והנה עכשיו החזירו את הילדים לגנים, ומאות משפחות נכנסו לבידוד בשל התחלואה. מה יש לכם לומר על זה? אני חושבת שיש פה באמת, אנחנו בתוך קונפליקט, אנחנו עם 0.9 מקדם הגנה היום, וזה הולך ועולה בהם. זה מדבקה, כן. וזה אומר שאולי משהו פה בתפיסה שלנו קצת לא מאופס. יש לנו מצד אחד את מבצע החיסונים המדהים בעולם. אנחנו כפסע לפני יציאה מהמשבר הזה. יחד עם זאת, אנחנו בתוך מחלה שהיא עדיין מחלה מתפרצת. לטעמי צריך לסגור, ככה אני אומרת את זה. לסגור מלא מלא. אנחנו לא צריכים להיכנע לפופוליזם המאוד צער. אני שמעתי בימים האחרונים אנשים באמת ששילמו בחיי בני משפחותיהם בימים האחרונים. דברים קשים, אנחנו רואים נשים... שצריך להגיד, הנה, זה מעניין שזה מגיע ממך, כי דווקא השמאל היה זה שכל הזמן דחף לפתוח. בשמאל מתנהלים בצורה פופוליסטית, לא פחות מזה. פופוליסטית, יפעת שאשא ביטון ושות מתנהלים פשוט כמו אחרוני הפופוליסטים. בשביל קולות. דינה, אני דווקא חולק עלייך בעניין הזה. דווקא אני יוצא מקורונה, אני וכל המשפחה שלי, 6 נפשות סך הכל, עם 4 הילדים, כן? לא, יצאנו מזה כבר. ואני רוצה להגיד לכם, תראו, בסוף אתה צריך להפסיק עם הסגרים האלה ולהתחיל להחזיר את המדינה על הפסים, וזה סיכונים שהמדינה יכולה לקחת, מפני שאוכלוסיית הסיכון, המבוגרים, וגם גילאי הביניים, כבר ברובה מחוסנת. ולכן זה סיכון שאפשר לקחת, כמובן צריך לעקוב, אבל בסוף אני חושב המדד הנכון שצריך לקבוע כל הזמן, זה מדד החולים הקשים, והוא זה שצריך לשלוט, ולא כל הדברים האחרים. יכול להיות שיהיו הרבה נדבקים. אנחנו רואים עלייה, מיכאל, אנחנו רואים עלייה בימים האחרונים. גם רואים עלייה וגם... ותקלוט גם את המספרים, אתה מדבר על 5,600 נפטרים, זה מספרים דמיוניים. החזיקו כמה שאפשר, החזיקו כמה שאפשר את הדבר הזה מקובץ, את הסגרים האלה, אבל אתה רואה שהציבור כבר
זהו, נקעה נפשו, ואתה צריך גם את הסנטימנט להבין, ולא יכול להיות אדיש. אני חייבת לשאול אותך, אני כן חייבת לשאול אותך, כי אתה יודע, ילדים עדיין לא מתחסנים, מתחת לגיל 16. אנחנו זוכרים מה קרה כשפתחו את מערכת החינוך לגמרי, איזה הדבקות היו שם, כמה בידודים, ההורים שוב חוזרים לביתה, לא יכולים לעבוד. זה יצר מין כדור שלג כזה שהיה מאוד קשה לעצור. אני מסכים, אבל בכל זאת השתנתה התמונה, יש לנו מיליוני מתחסנים בחיסון ראשון. אגב, אנחנו את הקורונה שלנו קיבלנו אחרי חיסון ראשון, אני חושב שהייתה לזה השפעה, בגלל זה גם קיבלנו כן, את הקורונה אותה קל, ברוך יותר זה. בקלות, כן. אז יש השפעה, ויש לנו מיליוני מחוסנים, אנחנו שונים, המצב שלנו יותר טוב ממה שהוא היה נניח בספטמבר או בדצמבר. אין ספק. ובמובן הזה, בסוף הממשלה, כמי שמחליטה, ראש הממשלה, צריכים לקבל החלטה, מתי מחזירים את המשק, מתי פותחים אותו. אז אני חושבת שכשדווקא שכבות הגיל של 30 עד 50 יעלו את, זאת אומרת, תהיה רמת חיסויים, כי עכשיו אתה במילה, אתה רואה מה קורה, הבידודים האלה, וזה בידודים המוניים, המשק עצמו הוא עדיין משותק. אז רגע, תיתנו רגע איזשהו פוש אחרון, דובר על עוד שבועיים, עד שבאמת נגיע לרמות חיסון של 5 מיליון, אולי אפילו 5.5 מיליון מתושבי ישראל, ובא לציון גואל. אגב, בעיניכם צריך לחייב גננות ומורים להתחסן? בדיוק היום יש בגן של הילד שאלה ומחלוקת בקבוצה, יש אחת, לא גננת, אולי אחת הסייעות שלא מעוניינת להתחסן, בשאלה, ההורים מתווכחים ביניהם, אני חושב שצריך לחייב לחסן, כן. עד כמה שאפשר. אתה אומר את זה גם כמשפטן, כי תמיד בסיפור הזה ש... באיזשהו מקום כן, כי אנחנו נמצאים בתקופת חירום, ובריאות הציבור, לדעתי, גוברת על רוב השיקולים עכשיו, כן. ומי שלא מעוניין להיחסה, להתחסן, כל הסיבות שלו, הזה... ואם זה לא סיבה בריאותית, הייתי אומר, אז כן. במיוחד שרואים שהחיסון באמת קל, הוא טוב, אף אחד לא מת מהחיסון הזה. הוא טוב, הוא יעיל, ואולי בהמשך גם נדון בשאלה מה יקרה עם לימודים על חשבון החופשות, האם ילמדו בפסח בחופש הגדול, נראה מה יפה בן דוד תחליט, אבל בואו נעבור לעניין הבא. ישראל צפויה להעביר אלפי מנות חיסון למדינות שמקימות נציגות דיפלומטית בירושלים ופנו לבקשת סיוע. בין המדינות נמצאות גואטמלה, הונדורס וצ'כיה. עוד נמסר ממשרד ראש הממשלה כי ישראל צפויה להעביר חיסונים לצוותי רפואה של הרשות הפלסטינית, להונגריה ולמדינות נוספות. מספר החיסונים המדויק שצפוי לעבור לא נחשף. לצד מסירת החיסונים, אתמול הודיע ראש הממשלה נתניהו כי יהיה רצף הספקה של חיסוני פייזר ללא שום מחסור, שום קיטוע ושום הפסקה ושום הפסקה. האם ישראל תעביר חיסונים למדינות בעולם בתמורה להעברת הנציגות שלהן לירושלים? הונדורס, שהעבירה לאחרונה את השגרירות לישראל, תהיה הראשונה לקבל 5,000 חיסונים מהמלאי הישראלי. גם גואטמלה צפויה לקבל 5,000 חיסונים מישראל, אחרי הצ'כיה, עם כמות דומה. ראש הממשלה נתניהו אומר בתגובה, זה לא בא על חשבון החיסונים לישראלים, ויש לנו די והותר. כן. אני כמובן חושבת שצריך לחסן קודם כל את תושבי הרשות הפלסטינאית ואת עזה. טוב, זה לא סותר. אבל זה סותר כרגע. מה אתה חושב, נחסן את כל? אני חושבת שיש לנו אחריות, וקצת קשה לי לראות אותנו נותנים חיסונים להונדורס, ולא נותנים חיסונים לעזה. לעזה שנפלטת בידי ארגון טרור שמוגדר האויב שלנו? כן, יש לזה מלא סיבות. קודם כל, כמובן, ברמה הזאת שאתה... הבריאות שלנו חשובה, האנשים האלה מגיעים, נכנסים, יוצאים, בטח הרשות הפלסטינית... הגבול עם עזה סגור, הם לא נכנסים ויוצאים. הרשות הפלסטינית בכמויות, זאת אומרת, את רואה אותם בישראל לגמרי, כל העובדים, נכנסים, מאות אלפים, כל יום, הגבול פרוץ. אנחנו צריכים לדאוג לזה. אני מסכים, דינה, שצריך לחסן את הפועלים שבאים במגע עם התושבים שלנו, עם האזרחים, במטעים, בשדות, במפעלים. ואכן מחסנים אותם. ואכן מחסנים לפ מעבר לזה, אבל סתם תושבים, לא יודע, בעזה, לא חושב שהחיות של ישראל כל כך... זה העניין השני, מיכאל, שצריך באמת קצת הומניטריות בסיפור הזה. האנשים האלה חיים לצידנו, יש לנו את היכולת להביא את זה. אנחנו גם נצא מדהים מול העולם. הנה, אנחנו את התרומה שאנו עושים, כשאנחנו מחסנים את אותם פועלים. ולגבי הנושא הזה של שגרירות, החבר'ה, המדינות שהעבירו את השגרירות לירושלים, האמת, רעיון מדליק, לא הייתי חושב עליו לקשור בין הדברים. אני לגמרי בעד, כמובן שזה לא בעל חשבון, תושבי מדינת ישראל. נראה קצת לא טוב. למה זה נראה לא טוב? זה נהדר. אתה משתמש במשאב הזה שהוא, מה, קנית אותו, אתה ככה איזה מין... כן, אתה... תראי, אתה קצת יכול להיות ממזר. אם זה לא בעל חשבון הציבור הישראלי, אתה יכול להיות קצת ממזר.
אתה יכול לסחור בזה למי שסך הכל להיטיב איתך, למי שהכיר בך כשהיית צריך בירושלים כבירת ישראל. זה סוג של מסחר, תבינו שיש ארצות במערב, גרמניה וכולי, אנחנו צריכים להבין איפה אנחנו חיים, שמספרים לי, כן, אנשים קובעים אליי, שמדברים על, מקבלים תור ל-2022. נכון, צריך להבין את זה. אנחנו חיים בגן עדן, כן? באמת בגן עדן. אבל דינה, כאן בדיוק צריך להגיד, הסיבה שאנחנו לא מחכים חודשים לקבל חיסון, היא העבודה המאוד עיקשת של ראש הממשלה נתניהו. חד משמעית, ואני מהראשונות שפרגן לו על זה. שהביא לנו את החיסונים. חד משמעית. ואם באמת יש לנו די ויותר לאזרחי ישראל, למה לא להעביר 5,000 לפה, 5,000 לשם? לא נראה טוב, לא נראה טוב. הבאת אותם, באמת, בנימין נתניהו, חד משמעית, זה על שמו, אני לא מאלה שמשחקים אותה כאילו, כן נביא, לא הביא, היה את יאיר לפיד שאמר 5 חיסונים בינואר, ואנחנו רואים את המציאות, וזה חד משמעית על היכולות הדיפלומטיות שלו, על היכולות לעמוד מול ראשי פייזר, על היצירתיות, למכור את ישראל כמדינה שתהיה הראשונה ותוכל לעשות את זה. אני לגמרי מפרגנת לו על זה. אבל להשתמש בחיסון שהוא משאב בריאותי, באופן הזה של מין כאילו באים ותעביר את השגרירות, תקבל חיסונים, אני לא סוגע, אבל את אומרת יותר מזה, את אומרת בוא ניתן מתנות לעזה, שמהם אנחנו לא מקבלים מחפות הומניטריות. האנשים חיים לצידנו, ודרך אגב נוכל להביא, דרך זה שניתן את החיסונים, נוכל להחזיר את אברה מנגיסטו, נוכל להחזיר את גופות הנהדרים והחללים. זה לא על השולחן בכלל. אז כדאי לשים את זה על השולחן, היצירתיות המדהימה של נתניהו, בצד הזה, בהיבט הזה של מול מנכלי פייזר ומודרנה, בואו נראה אותה גם בהיבט הזה. אני רוצה להגיד לכם שבאמת הסיפור הזה שנתניהו הצליח לגנוב את החיסונים לעולם, לא יודע כמה, אם הציבור אי פעם יכיר לו אפילו תודה על הדבר הזה, זה ברור לחלוטין שזה עבודה שלו, כמובן יש צוות, אבל שלו נטו, הלחץ שלו, האובססיביות, להביא את התוצאה, להציל את התושבים, באופן אישי אני מאוד מקווה שיגמלו לו על כך, לא בטוח בכלל, אבל מאוד מקווה, אבל מה שהוא עשה פה זה ברמות של, לא יודע, מבצע אנטבה ומבצע שלמה ועוד 5 מבצעים ביחד. אני על זה מסכימה. פשוט מדהים. אוקיי, אז יש לנו הסכמה על העניין הזה, בואו נעבור לעניין הבא. יש התנצלות כנה של אינטיזם. לא סתם הגברת, אפילו לא מוכנה לבוא, לעמוד בפניכם ולהצהיר את מה שהיה צריך להיות ברור וידוע לכל ומובן לכל. היא שולחת עורכי דין. כן, אז שופטי העליון דנו בפסילתה של אבתיסאם מראענה לאחר שוועדת הבחירות פסלה את המועמדות שלה בשבוע שעבר. במוקד של הפסילה, אותה מועמדת שנמצאת במקום השביעי ברשימת העבודה, נזכיר, עמדו פוסטים שכתבה בעבר בפייסבוק. נתייחס אולי לפוסטים בהמשך, אבל איפה אתם בעניין הפסילה? אולי נתחיל איתך, דינה, כחברת מפלגת העבודה? כן, אני לא, כמובן לא אוהבת את הדברים שהיא כתבה ב-2008, ויחד עם זה אני מבינה אותם. אני מבינה מה זה לחיות כאזרח סוג ב' במדינת ישראל, אזרח שהוא לא בתוך המיינסטרים. אפשר לחוות את זה פחות ממה שערבי ישראל חווים כאדם מזרחי או אישה מזרחית בפריפריה. אז את מבינה, דין המשפט, כמו אם הייתי יוזמת תסריט אפוקליפטי, הייתי משמידה את זיכרון יעקב, תחזרו לארצות הברית או לפולניה, רק אז לפרדיס יהיה אולי צ'אנס? יש פה שני דברים. אחד, אמרה את זה ב-2008, אני לא חושבת שהיא חושבת את זה עכשיו, בגלל זה התמודדה במפלגת העבודה שהיא מפלגה ציונית. דבר השני, כמו שאני מגנה על מיכאל בן ארי ומרזל, על הזכות שלהם להגיד מה שהם חושבים, למרות שאני לא מסכימה איתם בכלום, אני מגנה על הזכות שלה לומר את הדברים כמו שהיא חושבת אותם. ולפעמים הדברים שהם אומרים זה גם דברים מאוד קשים לאוזן, דברים שלא גובלים, לפעמים דברים מאוד גזעניים, ועדיין אני חושבת שיש להם מקום גם למרזל וגם לבן ארי בתוך כנסת ישראל, וגם לאבתיסאם מראענה. לא אהבתי את הלינק שעשו עליה. השאלה אליי, רגע לפני שאני אתן לך, עורך הדין דבורין, לענות, איך את מרגישה בתור נציגה של מפלגה ציונית, שהיו בה אנשים כמו רבין ופרס, לראות מישהי שהיא ממש פוסט-ציונות, אנטי-ציונות? עוד פעם, אני אומרת שברמה אישית, הדעות שלי, תפיסות העולם שלי, של שמאל ציוני, מאוד מתון ומאוד ברור, ואולי לפעמים גם קצת מיליטריסטי, קשה לי לשמוע אותה, אבל אני חושבת שהיא אמרה אותה בתקופה מסוימת, ואני עוד פעם מבינה את תחושת הדיכוי שהיא חוותה, שהביאה אותה לדבר באופן הזה. Okay. היא מצטערת על זה, היא אומרת את זה בצורה מאוד ברורה. עורך הדין דבורין? Hey, קודם כל צריך להבין שהשופטי בית המשפט העליון הפכו את החוק, את החוק הזה של, שאמור לפסול מועמדים או רשימות שתומכות בטרור, או שוללות את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, לאות מתה. כבר מזמן עם חנין זועבי ובלד, ובאמת המפלגות הרשמיות שממש חרטו את זה על דגלן. כן. אז במובן הזה אין לצפות לשום דבר, ואני לא תולה תקוות בכלום.
יותר מזה אני אגיד, בכל זאת דינה צודקת, חופש הביטוי זה הזכות לומר את הבלתי ראוי, לא את הראוי, את המקומם, את הקשה, ובמובן הזה, מכיוון שהגברת הזו היא בתוך מפלגת העבודה, אני פחות מוטרד כן. מהריצה שלה, מאשר נניח הריצה של בלד, או מפלגות כן. שלגמרי שוללות את תלומה של מדינת ישראל. ואולי מי שצריך להכריע... ואולי מי שצריך להכריע הוא באמת המצביעים, המצביעים של מפלגת העבודה. המצביעים של מפלגת העבודה. הם בחרו בה. אמרת, הזכרת קודם, רבין ופרס ויגאל אלון וחיים ברלה, כל הדמויות המיתולוגיות האלה, וזה מה שככה יורשים שלה, זה קצת זה, אבל אני הייתי נותן למצביעים להכריע ופחות לבתי משפט. לא הייתי רוצה שזה יקרה בצד ימין, וזה קורה. כן. צריך להתלונן על הצביעות והדו-פרצופיות, כי אנחנו זוכרים את חוות הדעת. למשל שמנדלבליט, שצריך לפסול את בן ארי וכולי. כן. וזה לא, וזה צורם, כן? שהוא מצד אחד מגן על התבטאויות. ההגנה שלנו צריכה להיות גם עליהם, מהצד הזה נכון, וגם על הצד השני. נכון, אז אין לקבל דו-פרצופיות. דינה, אין לקבל דו-פרצופיות וצביעות בהקשר הזה. על זה אני מסכימה. אבל אני מסכים שהסנטימנט צריך להיות בעד חופש הביטוי נכון. ולהרחיב אותו, גם אם אנחנו לא אוהבים מה שאתה אומר. הדמוקרטיה שלנו, מיכאל, היא מספיק חזקה כדי להכיל את, את ההקצוות האלה. אוקיי. בואו נעבור לעניין הבא. מישהו שם חושב שיישובי קו התפר הם הפקר. אז לא. מאות תושבים חיים בפחד לאורך קו התפר, מהתפרצויות, מחדירות, מכניסות לבתים, וכל זה בגלל הגדר הפרוצה שיש לנו. מועצה אזורית מטה יהודה, ביחד עם מועצות אזוריות אחרות לאורך קו התפר, עוזרות לנו במאבק, וביום שישי אנחנו יוצאים להפגנה כאן בצומת המרכזית אצלנו, לידינו. אנחנו לא נוותר עד שיימצא פתרון לנושא, ונוכל לחזור ולחיות בשקט ובשלווה. תושבי הדרום מוחים על הפרצה הביטחונית והפשיעה הגוברת בדרום. דינה, תושבת מצפה כן. רמון, את ממש היום נכחת בהפגנה. אז כן, אני באה מהפגנה בלהבים, בצומת להבים, הייתה הפגנה גדולה עם הרבה ראשי רשויות שהגיעו, כולל ראש מועצת רעת, וצריך להבין את זה. הרבה מתושבי הנגב הבדואים מוחים, ובכל המחאות האחרונות השתתפות מאוד ניכרת שלהם, כי הם בעצמם סובלים מהדבר הזה. וממשלת ישראל צריכה להכניס את זה כבר לראש. זה שאין משילות, זה שכשאני נוסעת למצפה רמון בלילה, אני צריכה לשקשק בגלל שבני נוער חותכים אותי בלי פנסים, על אופנועים, על טרקטורונים. אי אפשר להבין, זה נסיעה שהיא פחד פחדים. אני כל פעם חוזרת אומרת הגומל, הגעתי הביתה, זה פשוט מדהים. איפה משטרת ישראל? איפה ממשלת ישראל? אני לא מבינה את הדבר הזה. עכשיו, זה לא שהתושבים עצמם, יהודים ובדואים, מתחננים שזה יקרה. בואו, אל תאפשרו את הפרוטקשן, אל תאפשרו את, את הכבישים המסוכנים האלה. אני לא מצליחה להבין את זה. פשוט לא מצליחה להבין. כן, נראה לי שתהיה הסכמה מצדך, עורך הדין דבורי. קודם כל, ברור שתהיה הסכמה. אני חולם על היום שמשטרת ישראל, במקום להתעסק ב, לא יודע מה, באגירת חומר ומסמכים על אנשי ציבור ליום סגריר, כמו שרק לאחרונה אנחנו גם רואים במשפט נתניהו, לפני זה מסמכי יצחק, אבל חולם על היום שמשטרת ישראל פשוט תעשה את העבודה שלה, בדיוק. ותהיה נוקשה עם האכיפה, עם הפרוטקשן, עם כמה שנים אנחנו שומעים את זה, כשהייתי, הגעתי לצהלים לעשות מילואים לפני 20 שנה, כולם דיברו על הגנבות והפריצות והכל. אז מה הבעיה בעצם? אז הבעיה היא, הבעיה היא ליטל, בין היתר, מפחדים, וגם צריך להגדיר מיהו האויב, וכשאתה מגדיר מיהו האויב בהקשר הזה, ועם כל הכבוד דינה, ואמרת ככה, היית דינה, אז אתה צריך לא להיות פוליטיקלי קורקט, ולהסביר את הבעיה ולהיכנס בה בכל הכוח, ומפחדים, זה קשה להיכנס מול מיעוטים, מיעוטים שדרך אגב הם מיכאל, 50, אני אומרת לך, עם באמת, נשק, עם תרבות של פשע באיזשהו מקום, מיכאל, אל תכליל את כל הציבור הבדואי. אני לא מכליל, אני אומרת אני לך, לא מכליל, ואתה אבל... יכול לראות את זה מהכמות של תושבי הנגב הבדואים, שמשתתפים היום בהפגנות, הם בעצמם, אתה יודע מה זה לקום בבוקר, דינה, ולקחת, אני לא מחליל, לקחת אני גם את יודע, הילדים שלך דרך הם דינה, סמי... דינה, אני גם יודע שבמגזר הערבי, כן, להבדיל, הפשיעה במגזר הערבי, הראשונים שסובלים, ברור. הם המגזר הערבי בעצמם, היהודים, מתי רואים אותם? כשזה חוצה את הכפרים, או כשהפיצוץ או החיסול. ממשלת ישראל צריכה להפסיק לפחד. מסכים איתך? ולהיכנס. היא תקבל גיבוי מכל הציבור הנורמטיבי. שמשטרת ישראל, במקום לעסוק ביחסי ציבור, בחקירות היי-פרופייל כאלה, כן, שמקבלות כותרות, ומקבלות כתבים, יש פה ממשלה, אין פה משילות. אבל זה לא הממשלה. זה לא הממשלה, כי המשטרה יודעת גם לטרפד את מה שלא נוח. אני לא קונה את מה שאתה אומר. ולא, אוקיי. לא נוח למשטרת ישראל. אגב, דיברנו על הפשיעה, עוד לא הזכרנו בכלל את כל הפרצות בגדר, שמה בדרום הר חברון, יום אחרי יום אנחנו רואים את זה. עדיפים להעלים, דינה, יודעת כמה דברים מעלימים מים, דברים שקורים בשטחי C או בשטחי B, שריפה של פסולת,
אני פשוט... שריפות פסולת זה קטסטרופה. אין משילות, וצריך להתחיל, איך אומרים, מההתחלה ועד הסוף. אבל כשאתה שם את זה לפתחה של משטרת ישראל, כשאתה שם את זה לפתחה של משטרת ישראל, בלי תקציבים, בלי יכולת לגייס כוח אדם, בוא שיגייסו שוטרים במגזר הבדואי. לשטוח חצי עולם בשביל לחקור איזה נדבן שנתן סיגר לנתניהו היה... יש גם תקציב גם לדבר הזה. אז איפה ממשלת ישראל, השר לביטחון פנים, מי שצריך לתת את ההוראות בצורה ברורה, לתת ההוראות ואת הכלים לעשות את העבודה. תקשיב, תושבי הנגב, אני לא יכולה להסביר את זה, זאת אומרת, המקרה האחרון של ילדה במיטתה, על מה אנחנו מדברים? נורא. זה זוועת עולם. איך אתה יכול... אם המקרה הזה לא יעיר את המשטרה ואת הממשלה, שום דבר כבר לא יעיר. זה זעזע, ואולי אם דיברת על אזרחים סוג ב', אז אולי תושבי הדרום הם ממש כאלה. בואו נעבור לעניין הבא. גם השנה הזו, בפורים הזה, אנחנו רוצים לשמוח ולשמוח כמו שצריך. רוצה להגיד לכם, יש בינינו הרבה לוחמים שהרעשים של הנפצים מפריעים להם. גם נפגעי פעולות איבה. הם יעזרו אומץ כדי להגיד שזה מפריע להם. לא תמיד הם יודעים להגיד שזה מפריע להם. אבל הרעשים האלה עושים להם לא טוב, הם לוקחים אותם אחורה. לחוויות שהם גם ככה פוגשים אותם ביום יום, רק הפעם ביתר סט, ובמקום לשמוח, הם נמצאים במקומות אחרים. אז בואו נעשה מאמץ ביחד, כולנו. נהיה יותר ערניים לעניין הזה, ונוותר. על הנפצים. כן, אז חג הפורים ממש כאן, ואיתו הנפצים שמעוררים כל שנה את תופעת הפוסט-טראומה אצל לוחמים. כל שנה מדברים על חוסר הטיפול של המדינה, אבל אנחנו מיד נדבר על זה, כי ראש הממשלה נתניהו מתחיל ממש עכשיו בהכרזה מיוחדת לציבור. בואו נעבור לשם. בדיקה המונים, ואתם זוכרים שנאלצנו לסגור את המדינה. אסור שזה יחזור על עצמו. בפורים הזה נהפוכו. כולנו מצווים לקיים את הכללים. אנחנו יכולים לשמוח, אנחנו יכולים להתחפש, אבל אנחנו חייבים לשמור על הכללים. זה חשוב שבעתיים, כי אנחנו ממש, אבל ממש, על סף יציאה מהמגפה. אני מציג היום תוכנית של 5 צעדים ליציאה בטוחה ממגפת הקורונה. אבל זה לא משהו שאולי יקרה, זה קורה ממש עכשיו. אבל לפני כן אני רוצה להראות לכם את מצבנו היום. אני מבקש להראות, הנה שקף, כפי שאתם רואים, זה מספר המתחסנים והמחלימים בישראל, מצטבר. כשאני אומר מתחסנים, לפחות התחסנו פעם אחת, שזה מקנה כמובן מידה לא מבוטלת של הגנה. יש גם כמובן בתוכם למעלה מ-3 מיליון כבר שהתחסנו פעמיים. אז תשימו לב, המספר שאנחנו רוצים להגיע אליו זה 6,200,000 הבוגרים שמעל גיל 16 במדינת ישראל. אנחנו עדיין במרחק, אפילו ממנה אחת, של 1,200,000. אנשים, אני רוצה שתבינו שאנחנו מתחרים בתחלואה. אפשר להראות בבקשה את התחלואה? הנה הסיפור של התחלואה בישראל. זה הסגר הראשון. גבעה קטנה. חסמנו את זה בסגר. עלינו. הר. פה הסגר השני. ירדנו. עלינו. הר עוד יותר גבוה. סגר שלישי. אנחנו יורדים, אבל עדיין אנחנו נמצאים עם כמה אלפי מאומתים, חולים מאומתים ליום. ולכן יש פער, כן? יש פער שקיים בין מספר האנשים שכבר התחסנו לבין אלה שעדיין לא התחסנו. אנחנו חייבים לסגור את הפער הזה כדי לפתוח בחזרה את המדינה שלנו. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, למה קיים הפער הזה? ישנם כמה גורמים, אבל בראש ובראשונה, הסיבה העיקרית שהפער הזה קיים זה בגלל פייק ניוז. אומרים לנו, החיסון לא טבעי, זה גוף זר, זה תופעות לוואי, זה לא בדוק. אמרו את זה על כל החיסונים הקודמים, במאה השנים, 150 השנים הקודמות. אמרו את זה על הבבואות רוח ועל חצבת ועל הדמת. אבל אני רוצה לחדד משהו. הנגיף הוא הגוף הזר שתוקף את הגוף. הנגיף זה הדבר הלא טבעי שתוקף את הגוף. והחיסונים...
זה הגנה, זה מתנה אדירה לאנושות. לפני שבא עידן החיסונים, תוחלת החיים הממוצעת של האנושות הייתה בין 30 ל-40 שנה. והחיסונים, יותר מכל דבר אחר, יותר מהכפילו את תוחלת החיים שלנו. אז אני מבקש מכם, אל תאמינו לפייק ניוז, לכו להתחסן. החיסונים מצילים חיים. החיסונים גם מאריכים חיים. כולנו ראינו את הטרגדיה הנוראה של אסנת בן שטרית, זיכרונה לברכה, אישה צעירה, יפהפייה, שמחת חיים, היה לה חיוך שובה לב. היא הייתה בהיריון, והיא נפטרה מהקורונה לפני שהספיקה להתחסן. היא הותירה בעל, ארבעה יתומים, ועובר שלא שרד. היה לאסנת קרוב משפחה שהוביל קבוצות מחאה נגד חיסונים, והוא אמר לה, אל תתחסני. היום המשפחה שלה מובילה קבוצות לשכנע את אזרחי ישראל ללכת להתחסן. אבל עדיין, כפי שאמרתי, ישנו הפער הזה של למעלה ממיליון ישראלים בוגרים שלא התחסנו אפילו פעם אחת. וזה אומר שרבים מאזרחי ישראל עדיין עלולים לחלות באופן קשה וחלילה למות. בכל העולם האזרחים מחכים לחיסונים, במדינת ישראל החיסונים מחכים לאזרחים. את זה חייבים לשנות ומיד. בניו יורק, במיאמי, בלוס אנג'לס, באירופה, אי אפשר להשיג חיסונים. דברו עם קרובים שלכם וידידים שלכם שם. הם מתחננים להשיג חיסונים. תחשבו על כך שמבוגרים שבמדינות אחרות ממתינים חודשים ארוכים כדי לקבל חיסון, מבקשים מאיתנו להביא להם חיסונים. כאן החיסונים מחכים לכם, ואנחנו יכולים לצאת באמצעותם יחד מהקורונה בשלום בבטחה. אני כמובן מברך את מיליוני הישראלים שכבר התחסנו, ואני מברך את צוותי הרפואה ומד"א, וארגוני הצלת החיים שבאמת נרתמו באופן יוצא מן הכלל למשימה. בעזרתם, בעזרת השם, אנחנו יוצאים מהקורונה. ובכן, אלה חמשת שלבי היציאה של הקורונה. השלב הראשון הוא שלב אפס, זה פורים, זה עכשיו. אני לא מראה את זה, אבל תכף שרי הבט"פ והבריאות ידברו על המעשים שצריכים לעשות וגם האחרים כדי להבטיח שנעבור את פורים בשלום. השלב הראשון הוא עכשיו, ברמה הזאת ש-81 מאזרחי ישראל שמחוסנים, או לפחות מחוסנים פעם אחת, וזה דרכון ירוק, שלב א'. השלב השני, בשבוע השני של מרץ, זה פתיחת חינוך מודרגת. עשינו כבר פתיחת חינוך, נעשה פתיחה נוספת של החינוך. השלב השלישי, דרכון ירוק, שלב ב', גם כן בשבוע השני של מרץ, כפי שתכננו. השלב הרביעי, בסוף מרץ, הכוונה שלנו לגמור לחסן את כל האוכלוסייה הבוגרת מעל גיל 16. ובאפריל הכוונה שלנו להגיע לפתיחה מלאה. זה כמובן תלוי ברמת התחלואה, אבל אם כולנו נעשה מה שצריך, אנחנו עוברים את זה. אנחנו עוברים את זה בעזרת ההיענות של אזרחי ישראל, בעזרת הגבולות הסגורים, כולל נתב"ג, כדי למנוע כניסה של מוטציות חדשות. אנחנו רוצים שהאוכלוסייה שלנו, ככל שהדבר ניתן, תהיה מחוסנת לחלוטין. זה גם נותן לנו הגנה בפני המוטציות שאנחנו מכירים היום, אבל ייתכנו כמובן מוטציות חדשות. ובעזרת השם, בעזרתכם, אנחנו נעבור את פורים בשלום, כדי שנוכל לחגוג יחד את הפסח. בפסח הזה נשאל שוב, מה השתנה? מה נשתנה הלילה הזה? והפעם נשיב, הלילה הזה כולנו מחוסנים. ולכן אני מבקש מכולכם למלא אחר ההנחיות, ואני מבקש משרי הבריאות והבט"פ להסביר עד כמה חשוב לקיים את כללי הזהירות בפורים ועל שאר השלבים של היציאה שהם יבקשו להרחיב בעניין. שיהיה לנו פורים שמח, עדיין עם מסכות. שר הבריאות, בבקשה. תודה. ראש הממשלה, השר לביטחון פנים, המפכ"ל, בכירי משרד הבריאות, ראשי קופות החולים ומד"א. פורים לפנינו, אכן, חג של מסכות
כולנו אוהבים את התחפושות, להתחפש ולשמוח. השנה המסכה הזאת יותר חשובה מכל מסכה אחרת יפה ככל שתהיה. פורים לפנינו, חג של ילדים, חג גדול לילדים כמילות השיר. חבריי, הילדים עדיין לא מחוסנים, שלא באשמתם, עדיין אין אישור לחסן אותם. בואו נשמור עליהם, בואו נימנע מכל התהלוכות ועד לידות והמסיבות שלצערי הרב, אנחנו כן קוראים עליהם. ולא רק דברים מחתרתיים, דברים שמאורגנים על ידי הרשויות המקומיות לפעמים, או כל מיני גופים כאלה, רוצים לשמח את הילדים. התוצאה יכולה להיות ממש ממש הפוכה. פורים לפנינו, ואסור שהשנה הוא יזכיר ולו במשהו את הפורים לפני שנה. הזיכרון הקולקטיבי שלנו עדיין חי וקיים. מה קרה בפורים שנה שעברה ואילו תוצאות אנחנו קיבלנו בעקבות החגיגות המשמחות. אבל יש גם הבדל גדול שאני כבר יכול לדבר עליו בין פורים לפני שנה ופורים היום. ההבדל הוא א' בחיסונים. נכון, דיברנו כאן, ראש הממשלה דיבר על הפערים שעדיין קיימים, אבל מספר גדול מאוד של אנשים הגיע, התחסן, טוב שכך, ואנשי קופות החולים ומד"א שנמצאים כאן מחכים לנוספים. אני מקווה מאוד שבעוד כמה שבועות המספרים יהיו כבר שונים ממה שאנחנו רואים היום. ההבדל השני, יש לנו כבר, כפי שאמרתי, ניסיון. ואנחנו יודעים אילו הנחיות לתת. אנחנו יודעים שאפשר בצורה מסודרת ומצומצמת לחגוג את חג הפורים, לצאת ידי חובה בכל המצוות, אבל להימנע מהתקהלויות, להימנע ממגעים מיותרים, לשמור על עצמנו, לשמור על המדינה, לשמור על הבריאות. יש יעדים מאוד יפים, יש מפת הדרכים, איך מגיעים ליעדים האלה. שני המסלולים ברורים, התחסנות וזהירות ושמירה על ההנחיות. אם נדע ללכת לפי המפה הזאת, נגיע בבטחה, נימנע מסגרים נוספים ונוביל את המדינה שלנו מעבר לאסון הזה של קורונה. שיתוף הפעולה של כולנו מאוד חשוב. לא יכולים לעשות את זה מיטב הרופאים, לא יכולה לעשות את זה הממשלה, לא יכולים לעשות את זה מיטב המומחים, ללא שיתוף פעולה של כל הציבור, של כל אחד ואחת מכן. שיהיה לכולנו פורים שמח מאוד, זהיר מאוד ובריא מאוד. תודה. ערב טוב רבותיי, ראש הממשלה, שר הבריאות, ראשי מערכת הבריאות, מפכ"ל המשטרה, חג פורים שמח. אנחנו מתחילים לצאת מהמנהרה האפלה הזאת שהיינו בתוכה בשנה האחרונה של הקורונה, ורואים כבר את האור בקצה המנהרה. היינו עד לאחרונה בסגר מהודק, ואנחנו יוצאים ממנו בהדרגה. בהדרגה משום שחיים בינינו, כפי שאמרו קודם, אנשים רבים שעוד לא התחסנו, חרף העובדה שישראל היא המדינה היחידה בעולם שיש לה כיום את היכולת לחסן כל אזרח המעוניין בכך. בעוד שבמדינות אחרות האזרחים משוועים לחיסונים שאינם עדיין בנמצא שם, והאזרחים הללו שלא התחסנו נמצאים עדיין תחת סיכון גדול. בשבוע שעבר נפרדנו משוטר בן 44, בריא וללא מחלות רקע, שנדבק בקורונה ומת. הוא בחר שלא להתחסן, למרות העובדה שמשטרת ישראל הייתה מהגופים הראשונים שאפשרה לכל אנשיה להתחסן. הוא לא איתנו. בגלל הסיכון הזה, שהוא עדיין מאוד משמעותי, הממשלה קיבלה שורה של החלטות המוכרות לכם בנוגע לחג הפורים, סגר בית לילי, איסור התקהלויות, הדלוידה, סעודות, מסיבות פורים,
אירועים שכוללים התקהלויות גדולות. מטבע הדברים, באירועים מסוג זה נוהגים גם לשתות משקאות משקרים, מה שמעלה עוד את החשש לאי הקפדה על כללי ההישמרות מהקורונה, הכללים שמצילים חיים, כן, למסכות ולריחוק, לא להתקהלות. המשטרה איננה מעוניינת באימות עם האזרחים. השוטרים התגייסו כולם כדי להיאבק בפשיעה ובטרור, ולא בהתפשטות של נגיף. אבל בסוף השבוע הזה, המשטרה תהיה פרוסה במלוא הכוח, בכל רחבי הארץ, בערים ומחוץ על הערים, כדי לאכוף את החוק ולטפל במי שיסכן את בריאות הציבור ויפר את ההנחיות. לצערי, אין לי ספק שתהיינה הפרות. אסור לרצוח ועדיין אנשים רוצחים. אבל גם אם השוטרים לא יגיעו לכל ההפרות, הם יגיעו לחלקן. בכל זאת אני רוצה לקרוא לכל מי ששומע אותנו עכשיו, להקפיד על ההנחיות לא בגלל המשטרה ולא בגלל החוק, אלא בגלל שאנחנו רוצים שכל מי שנמצא איתנו בפורים הזה, יהיה איתנו גם בפורים הבא. ואנחנו רוצים שבפורים הבא יהיו מסכות, מסכות בשלל צורות, צבעים וגוונים, לא כאלה. וזה אפשרי. הקפידו על ההנחיות כי הן מצילות חיים. יש מחיר, נכון, יש מחיר בלקיים את ההנחיות, ולא לעשות בדיוק מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו רגילים לעשות בכל שנה. אבל זה מחיר קטן מאוד לשלם בשביל התמורה. התמורה, חיי אדם שינצלו. החיים שלנו, החיים של זולתנו, החיים של היקרים לנו. רק התנהגות אנושית היא שמביאה להפצת הנגיף. המפכ"ל יפרט מיד בדבר ההיערכות המשטרתית, ואני מבקש מכאן להודות לו ולאלפי השוטרות והשוטרים הרבים הפועלים לילות כימים לשמירה על שלומו, ביטחונו וכעת גם על בריאותו של הציבור הישראלי. אני רוצה גם להודות לציבור שברובו הגדול נוהג באופן אחראי. חג פורים בריא ושמח. ערב טוב לכולם, חג פורים שמח. אוקיי, כן, כך במסיבת העיתונאים, שבאמת, אולי נשאל אתכם פרשנים שלנו, היה באמת חשוב לראש הממשלה לחדד את הנהלים רגע לפני פורים, להגיד לאנשים, בואו נעשה את המאמץ הזה שלא נמצא את עצמנו באותו מצב כמו בשנה שעברה. כמו בפורים שנה שעברה, כן. אז כן, היינו, זה בעצם מסיבת עיתונאים, באמת מה שנקרא מצילת חיים. צריך להקשיב להנחיות, צריך להקשיב באמת למה שמשטרת ישראל הולכת להגיד. אני אישית הייתי רוצה לראות סגר מלא בימים האלה, אני לא מבינה למה אנחנו צריכים לפתוח. שצריך להגיד, אגב, אם מדברים על עוצר לילי, אני זוכרת תל אביב, ירושלים, שנים קודמות, יש מסיבות רחוב הכל בצהריים, בבוקר, שישי בבוקר, מה יעשו עם כל זה? בואי, ליטל, מה הולך להיות ברוטשילד ביום שישי, ב-10-11 בבוקר? זה חגיגה אחת שלמה. וכמה מסיבות? וזה מותר. מסיבות מחתרתיות, מסיבות בדירות. נכון, אז מספרים לי כבר על כל מיני הזמנות של... שני מגזרים היו מטרידים אותי מאוד, באופן כללי, הצעירים, החיילים, כל מי שבחוץ, שום דבר לא יעצור אותו באמת, שום דבר לא יעצור אותו מלבלות. ופה דווקא התפקיד של המשטרה, לפוצץ את המסיבות האלה, לקבל דיווח, לרוץ, לפוצץ, כי זה באמת עניין של חיים ומוות. וכמובן המגזר החרדי, דתי, כן? כל הטישים. כן, הם הרי גם משתקרים וכולי, אז פה גם צריך אכיפה, ואין מנוס מהדבר הזה. וצריך גם להגיד, לא נשאר עוד הרבה, כלומר, ממש עוד מעט, עוד קצת, כל המדינה תהיה מחוסנת, אז חבל בדקה ה-90 עכשיו לחלות בקורונה. תקשיב, ליטל, כל אדם זה עולם, באמת כל אדם זה עולם, ואנשים שנפטרים עדיין לא מחוסנים, יש בני 50, בני 60, עדיין לא בתוך, לא אחרי החיסון השני. זה פשוט חרם, זה ממש היום חרם. היום שמעתי שיחה קורעת לב של ילדה בת 11 שהתראיינה בגלי צהל וסיפרה על אבא שלה שנפטר מקורונה. בן 42. בן 42, אבא צעיר, אימא שלה בהיריון, והיא אומרת, אם רק הוא היה מתחסן, והיא קראה לאנשים ללכת להתחסן, כי הם היו סקפטיים בבית מה לעשות עם החיסון,
היא אומרת, אם רק הוא היה מתחסן, היום היה לי אבא, אז היא ממש קראה לאנשים, ילדה בת 11, אני בדמעות שמעתי את השיחה איתה, ואמרתי, זה פשוט מציל חיים, פשוט מציל חיים. צריך לזכור באמת את המקרה הזה, וגם את המקרה של היולדת, ששמענו את, את הגיסים שלה מדברים, ראינו את הילדים שלה, פשוט קורה הלב, ואם אנשים שומעים את זה, ופשוט להבין, זה, הדבר הזה הוא באמת בנפשנו, לא לעשות את המסיבות האלה, באמת גם ברמה התורנית, מצוות החג, בבית, בתוך המשפחה הגרעינית, כמה שפחות לצאת, שמעתי אפילו רבנים שאומרים, כן, לא לשתות, לא חייבים לרוץ עכשיו להשתכר בפורים הזה. עוד כמה שבועות של סבלנות, ותראו, בסוף הציבור צריך להפגין אחריות, הציבור צריך להבין איפה הוא נמצא, לא הכל המדינה יכולה להכיל אותו בכפית, ולהכריח ולכפות והכל, גם הציבור, שהיה מאוד ממושמע בהתחלה, אנחנו זוכרים את הסגר הראשון, שאם לא יצאו מהבית, זוכר כבישים ריקים, נוסע לרעיונות, כבישים ריקים. נכון. הסיפור הזה נגמר, הציבור בקצה, אבל עוד טיפה, כי זה באמת מתחילים לראות את הסוף, או לפחות את ההתחלה של הסוף, כדאי להתאפק. כן, קחו אחריות וגם לכו להתחסן מי שעוד לא הלך. דינה דיין, עורך הדין מיכאל דבורין, תודה רבה לשניכם שנפיתם אותי במשדר הזה, תודה רבה לכם שצפיתם. חג פורים שמח לכולם, מיד אחרינו, שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.